I'm Ami Horowitz, and I've been told that Arabs living in Israel live in an apartheid state. I've come to Jaljulia, an Arab village inside of Israel, to ask them what they think. Everyone I spoke to on camera is represented in this video. What is life like for an Arab living in Israel? הכל, הכל, הכל. איפה שאת רוצה, את יכולה ללכת? איפה שאני רוצה, אני הולכת בכיף, בשמחה, והכי יפה. Very good. Yeah? Yeah. You get a good job? Good job, yeah. Money is good? Money is good. יש מקום בעולם שזה 100%? טוב, זה לא 100%. קשה לחיות 100%. אבל אנשים, האזרחים, יחד, אחד לשני, זה בסדר גמור. אבל זה רק מבחינת החוקים, מבחינת הכבוד, מבחינת הכל, זה הכי טוב. יחסית למדינות אחרות זה בסדר, יחסית בסדר גמור. לגור זה טוב, מצויה פה. חברה טובה, חיים טובים, יש עבודה, יש פרנסה. עושה חיים, לומדת, עובדת, עושה חיים, עושה טיולים, כל מיני. כן, סבבה. אם לא, אם הממשלה לא נכנסת ביניהם, הם יקיעו אחלה חיים. אני יש תמיד בעיות. וגם אצל כל העולם תמיד יש בעיות, לא רק אצל פלסטינים אלא אצל ישראל. מישהו מחפש בעיות, יש, ומי שלא רוצה בעיות, הוא שומר. גם יש רעים אצל הערבים, לא רק אצל הישראלים. גם הורגים אחד עם השני, על השטויות. אנחנו חיים בישראל רגיל, يعني, כמו כל העולם. רגיל, יש פרנסה, יש הכל, يعني. אין בעיה בין האנשים של היהודים והערבים, אין בעיה. אבל אני חושב, לא יודע, הממשלה, אני חושב שהיא עושה את הסכסוך בינינו. אני עובד איתם הרבה זמן, הכל טוב, אף פעם לא קרה לי בעיות או משהו. על הפנים. אם אנחנו עובדים 10 שעות, המדינה לוקחת 4 שעות. אם אנחנו מקבלים תלוש של 10,000 שקל מהעבודה שלנו, הם לוקחים 4,000 שקל מע"מ. אנחנו כמעט סוג ב' פה. מישהו אומר חוץ מזה, הוא לא מבין בפוליטיקה. The tax rate is the same for an Israeli or for an Arab. Does it make a difference? But you're studying in a university here in Israel. אני לומדת משפטים, חוקים. יש לי כל מיני. למה בחגים של היהודים כולם חובה לשבת, בחגים של הערבים לא? אתה יכול להגיד לי? אני סטודנטית באוניברסיטה. למה בחגים של יהודים יושבים, בחגים של הערבים עובדים, לומדים רגיל? But America doesn't celebrate Jewish holidays as national holidays either. כל המדינה זה שלנו, שטחים, ופה זה נקרא פלסטין. Would you prefer to be a citizen of Palestine or a citizen of Israel? אני מעדיף להישאר פה, כי אני נולדתי פה, בישראל. פלסטין, אני... אין לי משהו שם. יש לי הכל. בית, משפחה. גם קלנסווה, הכל פה בישראל. Would you prefer this town to be part of Palestine? Would you prefer this town to stay in Israel? אני תחת פה, נשאר פה. אני איפה שנולדתי, אני נשאר פה. ואני אמות פה גם. עם הרשות הפלסטינאית, לעשות הסכם שלום ולתת את האדמות האלה לרשות הפלסטינאית. על הבית! על הבית! את מעדיפה. זה לא שאני מעדיפה. קודם כל פלסטין זה האדמה שלנו. זה דבר ראשון. של סבתא ושל סבא והאלו, אבל אני מבחינת כאילו אני רוצה להישאר עם אותו חכים, אבל במדינה של פלסטינים. זה לא הולך ביחד, אבל זה... מה אתה מבין פה? בישראל. לנו יש קצת יותר זכויות וקצת דמוקרטיה, והם אין הרבה זכויות ואין להם הרבה דמוקרטיה. לא, אני לא אבוא לפלסטינים. אזרחות ישראלית בוודאות. Do you feel like an Israeli? אתה מרגיש כמו שאתה ישראלי? כן, אני לא ישראלי, אתה לא. Do you think that life for an Arab in Israel is better than life for Arabs in most of the Arab world? כן, לגור במדינה דמוקרטית זה לא כמו לגור במדינה דיקטטורית. מה שאני רואה, כן, זה מבחינתי. מה שאני רואה, כן. זה מדינה דמוקרטית, וגם יש חברי כנסת ערבים שם, והכל
הכל. בשבת? כל מיני באים אליהם. אוכלים ביחד, שותים ביחד, עובדים ביחד, מתקשרים ביחד. Jews and Arabs. יהודים וערבים. בקלנסווה, איפה שאני גר. בסדר גמור. אני עובד, אני יהודי. וכל השמועה שיש לי בחיים, זה פה, בישראל.